כאן דניאלה ומוטי, קושקה יוגה ומייקרו מובמנט, ואנחנו רוצים לעשות תרגיל בזוגות, שגם מחזק קצת את הבטן, אבל גם מייצר קצת דינמיקה בינינו וקצת משחקיות. אבל רגע, אני מורידה את הגרביים מהזברה. אז ניקח 2 קוביות של יוגה סטור. מוכן? יאללה, תחרות. אנחנו מרימים את הרגליים ובלי להוריד אותם בעצם אל הקרקע. אפשר לעבור בין הקוביות. תרגיל נהדר בעצם לחיזוק של הבטן, עבודה עם הבלוקים. אם זה קשה מדי, כמובן אפשר להוריד את הקוביות קצת יותר. או גם שלב הבא, יאללה, נתפוס קוביות. הופה. זה לא פשוט בכלל.